בספירת העומר, עכשיו התחלנו, אנחנו מתחילים השבוע, היום, את המלכות. עכשיו, ידוע שהמלכות זה סוף כל דרגין, סוף כל המדרגות. עכשיו, מה זה, איך זה מתבטא אצלנו? זה המצבים הכי חשוכים אצל האדם, למעשה. זה שהחיות, האור, מסתלק מהאדם, ולמעשה, בתקופה שלנו, המלכות זה להחזיק מעמד. יש בחינה, אומרים לבן אדם, אתה לא התאבדת, עשית את התיקון שלך היום. אם עשית עוד משהו, זה בונוס. הרווחת את זה בתור בונוס. כי ככל שהאור מסתלק מאיתנו, אז החיות שלנו מאוד מאוד יורדת למקום חשוך. עכשיו, זה מיד העמידות, התאוות, כל מיני שיגונות מתחילים, האדם מתחיל להתבלבל. אז ליסוד ראשון שנלמד מזה, שבעצם עיקר המציאות שלנו, באמת של כל הבריאה, אנחנו מדברים על עם ישראל, על נשמות ישראל, זה כפי האור של האור האלוקי שמאיר באדם. לא, אחד הדברים שעץ הרע מבלבל אותנו, שאנחנו חושבים שדברים חיצוניים, הצלחות חיצוניות, או דברים טובים חיצוניים, הם יחיו אותנו. אבל זה שקר, זה לא נכון. כי באמת מה שמחיה את האדם, משמח אותו, נותן לו אושר, זה כשמאיר בתוך האדם אור השם. ברגע שזה מסתלק, מתחילים כל הבעיות. זה הכל, הסדר של הפסוקים של התורה, יש בעל הבית לעולם. עכשיו, מיד התורה מתחילה לתאר לנו את מבנה העולם, את מציאות העולם. מה זה מציאות העולם? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זה המציאות שפה, זה המציאות של העולם. איך אנחנו מחזיקים מעמד? המשך הפסוק, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה שם, בעל התורים מביא גימטריה, רוח אלוקים מרחפת על פני המים, רוחו של משיח. זה אותו גימטריה. הנקודה זה שלמעשה המציאות האמיתית של האדם זה מה שמאיר בלב האדם. והיצר הרע מבלבל אותנו שהצלחות חיצוניות הם אלה שנותנים לנו את האושר ואת האור ואת השמחה ואת החיות, וזה שקר. אדם למשל רוצה להשיג איזשהו, נניח, העולם הדמיוני שלו זה להשיג איזה תפקיד בכיר בסגן ראש הממשלה. עכשיו, הוא בטוח שהוא יגיע לשם, מה שמניע אותו, הוא בטוח שבעצם מה שמניע אותו זה, זאת אומרת, שברגע שהוא יגיע לשם, זה אז הוא מגיע לגן עדן. בדרך כלל מה שקוראים לשם, שמגיעים לכזה תפקיד, הוא לא יודע, אבל הוא יגיע לגיהנום. כל הצרות, הכל מתחיל רק, כל הביזיונות מתחילים בבחינה הזאת. ובמקום של המלכות, זה למעשה המקום אצל כל אחד ואחד, לפי שורש נשמתו, מעשה וכן הלאה, זה נקרא המצבים הכי חשוכים. לקבל, למה זה נקרא מלכות? שמה לקבל מלכות השם זה הכי קשה. זה העבודה הכי קשה. ויתר על כן, אנחנו רואים שהמלכות עצמה, בשבוע של המלכות, אנחנו היום התחלנו את השבוע של המלכות. בשבוע של המלכות עצמה יש ירידה בתוך השבוע. עכשיו זה חסד המלכות, אחר כך גבורה המלכות, תפארת, עד שהיום האחרון זה מלכות המלכות. מה זה מלכות המלכות? החושך שבחושך. זה תכלית החשיכה במקום הזה. ודוד, דוד המלך שהוא מלכה משיחה, אז הבחינה שהוא זכה להיות, זה נקרא רגל רביעית של המרכבה, שהוא החזיק באמונה, והחזיק מעמד במצבים הכי חשוכים שיכולים להיות. אחרי כל החיים של דוד המלך זה ביזיונות ורדיפות ואין סוף צרות שהוא עבר, כדי להחזיק מעמד שם, לבדוק אותו כמה הוא מחזיק באמונה, דוד המלך. העבודה של המלכות זה העבודה הכי קשה, הבחינה של המלכות. עכשיו, הפלא הוא, לפני שנגיד את השאלה הגדולה שיש בזה, יש לרמח"ל, השבוע זה היה גם היורצייט של הרמח"ל, יסוד שביסוד זה היורצייט של הרמח"ל, זה היה יום שני, אתמול, אתמול, כן, אתמול. אז יש לו ספר, אחד הספרים שלו זה נקרא כלך פתחי חוכמה, כלך הכוונה קוף למד ח' 138 פתחי חוכמה, 138 פרקים קצרים. באחד הפרקים הרמח"ל כותב
הוא מדבר שם על העניין של הנבואה, והוא מסביר שהקדוש ברוך הוא היה מראה לנביאים איזשהו מראה, והנביאים היו מביאים, מבינים מתוך המראה מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעצם למסור להם, איזה מסר הוא רוצה למסור להם. ואז הוא נותן דוגמה, לאחד המראות של הנביאים, ספר יחזקאל, בתחילת ספר יחזקאל, פרק א' כתוב, והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. אז מסביר, הרמח"ל מסביר, מה הקדוש ברוך הוא יראה ליחזקאל הנביא בבחינה הזאת, והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. ואז הוא אומר שהוא יראה לו את הספירות. הספירות זה ההנהגות, המידות, האורות האלוקיים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את כל הבריאה איתם, הספירות. אז הוא יראה לו מצד ימין שלו את ספירת הכתר ואת האור שלה. ואז הוא ראה איך זה יורד לחוכמה. כשזה יורד לחוכמה זה אור גדול, אבל זה כבר קצת התאבא והוקה האור, רק ירד להבינה, לחסד, לגבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, וכל מדרגה האור הולך ונחשך. כשהגיע למלכות, מה הוא ראה בסוף המלכות? מה זה היה בסוף המלכות? חושך גמור. בסוף האור נעלם לגמרי. ואז באותו רגע שהאור נעלם, החיות רצו ושוב. עכשיו זה רץ לצד השני. ואז ברגע אחד, במקום שזה בו נעלם האור, שם זה הפך להיות כתר. והאור הכי גדול, זה התחיל מפה, ועכשיו זה הולך לצד השני, אותו סדר. כמו שהיה מימין לשמאל, עכשיו זה הולך משמאל לימין. והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. אז הרמח"ל מסביר, במקום החשוך ביותר, שם התגלה הכתר והתחיל לרוץ לכיוון השני. אז הרמח"ל מסביר שיחזקאל הנביא הבין מה הקדוש ברוך הוא, מה המסר שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותו. בוודאי שיש בזה הרבה דברים מאוד עמוקים וסודות בבחינה הזאת, אבל הרמח"ל כותב שבעיקר מה הוא רצה ללמד אותו? את שהמלכות של הקדוש ברוך הוא שלמה בכל המדרגות ובכל המצבים, ומה שנראה בעיניך החושך הכי גדול, זה מיד מתהפך להיות האור הכי גדול. זה הבחינה הזאת. עכשיו, היסוד הזה, זה גם קשור לספירת העומר. מדוע? מכיוון ששם אמרנו אנחנו במלכות. לכן גם השבוע, בדרך כלל, מניסיון של שנים, בשבוע הזה מתמודדים עם דברים יותר קשים, בפרט בנפש, מאשר כל הזה, כל ספירת העומר. זה שבוע יותר קשה מכל הזה. זה דיבור, למשל, של מה ששאלת, זה דיבור של שבוע של ספירת המלכות, הבחינה הזאת. זה המצבים החשוכים. עכשיו, כמו שאמרנו בהתחלה, ברגע שהאור של אור השם מסתלק מהאדם, שם האדם בעצם במצוקה הכי גדולה. זה ממש מצוקה נפשית. לכן גם הדור שלנו, שאנחנו עכשיו במלכות, עכשיו זה בירור, הכוונה לא רק מצד העומר, מצד העומר אנחנו עכשיו במלכות, אבל גם מצד כלליות הדורות, אנחנו מאוד מאוד קרובים לבחינה של הבירור של המלכות. והבחינה הזאת, לכן היא גורמת כל כך הרבה בעיות. כל כך הרבה בעיות, נפש, רגש וכן הלאה, בגלל שאנחנו מבררים את המקום החשוך הזה. וזה גם הסיבה שהיצרה כל כך יכול להשתולל. כי ברגע שאדם בחשיכה רוחנית, היצרה בא עם כל הטכניקות שלו. כל הארטילריה, כל הטילים, מחילות, החמאס, הכל זה בעצם הבחינות של היצרה שהוא פועל במצבים החשוכים. לכן, להחזיק מעמד במצב הזה, זה קשה, קשה מאוד, אבל מצד שני זה גם, צריך לדעת, זה העבודה הכי גבוהה שיש. לכן אנחנו רואים שמי שתיקן את המרכבה ועתיד להגיד בסעודתו של לוויתן, לי נאה ולי יאה לברך בסעודה של לוויתן, זה דווקא דוד המלך שהיה המרכבה לבחינה הזאת. אברהם תיקן את החסד בעולם, יצחק את הגבורה, יעקב את התפארת, שזה בחינת אהבה, נתינה, אברהם, גבורה, התגברות על היצר רע, למעלה, בבחינה העליונה, בחינה התחתונה זה יצחק, ויעקב זה הגילוי התורה. דוד המלך שהוא רגל הרביעית של המרכבה, אז דוד המלך זה הבחינה של להחזיק מעמד בכל ההסתרות, בכל המיני חושך. עכשיו, השאלה ששואלים על ספירת העומר, שזו שאלה בכלל על הכללות ההנהגה, בספירת העומר, למעשה, עכשיו השבוע מתחיל המלכות. אז כל יום בעצם זה יותר ניסיונות, יותר של הסתרה, יותר של חשיכה, ובעיקר זה בנפש, זה הסתרה נפשית, עד שאנחנו מגיעים ביום האחרון של ספירת העומר למלכות שבמלכות. זה היום של דוד המלך, ואז הוא מרכבה לבחינה הזאת של מלכות שבמלכות.
מיד שאנחנו מגיעים. עכשיו, אז חילקנו את כל העומר לשבע חלקים. בכל שבוע חילקנו את זה עוד פעם לשבע. ביום האחרון זה עוד חלוקה. זה ככל שמתקדם היום עצמו, אז אנחנו עוד יותר יורדים למלכות שבמלכות. עד שבסוף היום אנחנו מגיעים לשיא המלכות שבמלכות, שיא החושך. ואז מה אנחנו עושים בדרך כלל? כשמגיעים ליום האחרון, לרגע האחרון של מלכות שבמלכות, על פי רוב מה אנחנו עושים? אנחנו מתפלל תפילת ערבית של ליל שבועות. ואז מה קורה בליל שבועות? כל היום של ליל שבועות זה הכתר. איך אנחנו בעצם מהמלכות שבמלכות הגענו לכתר? וזה הסוד, זה המראה שראה רמחל, והחיות רצו בשוק למראה בזק. דווקא מהמלכות שבמלכות עולים ישר לכתר. הולכים לבחינה הזאת. אז זה כך מסודר במידות, בספירות, בעולמות. אבל מה זה אומר לנו בעצם הלכה למעשה? מה במציאות שלנו, למה כמה שאנחנו יכולים להבין מצד הפנימיות של הנפש והלב, למה אנחנו דווקא מהמלכות שבמלכות מגיעים לכתר העליון? מכיוון שלקבל את הכתר, כתוב הרבה בספרים הקדושים, אין שום דבר שאדם יכול לעשות בעולם הזה, שום תורה, שום מצווה, שום עבודה, שאדם יכול לפעול בכתר. הכתר זה בחינה, למה זה נקרא כתר? כי יש את קומת המלך, יש לו ראש, ידיים, רגליים, למלך, נכון? אבל הכתר הוא שייך למלך, אבל הוא לא חלק מהמלך. הוא נמצא בעצם מעל הראש של המלך, ומונח על הראש שלו. באמת הכתר האמיתי של משיח ירחף מעליו, זה כתוב בזוהר הקדוש, שהוא עתיד לדרוש מסודות התורה, תורה עתיקה סתימה, והכתר ירחף מעל הראש שלו. אז הכתר הוא שייך למלך, אבל הוא מעל המלך. מה זה אומר בהלכה למעשה? זאת אומרת שיש מציאות של הנהגה וגילוי שהוא מעל גדרי המציאות של העולם. בגלל שהוא מעל גדרי מציאות העולם, אין עבודה בעולם שיכולה לפעול בכתר. אז אין לנו מה לעשות כדי לפעול בכתר. שאדם למשל מתחזק בלימוד התורה, במצוות, במעשים טובים, תפילה, הוא פועל הרבה, זה פועל הרבה מאוד, אבל בכתר הוא לא יכול לפעול, כי הכתר, כמו שהכתר נמצא מעל המלך, כך הנהגת הכתר, עולם הכתר, הבחינה הרוחנית שמשתמשת מהכתר, היא מעל גדרי מציאות העולם. בגלל שהיא מעל גדרי מציאות העולם, אין עבודה בעולם הזה שאנחנו יכולים לפעול בכתר. אז מה נעשה? אנחנו כולנו מחכים לכתרו של משיח שיתגלה. זה כל העניין של משיח, זה עניין להתחיל לגלות את הנהגת הכתר. אז אם כך, מה נעשה, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? אז רבנו כותב שלכתר אין עבודה לעשות, רק התבטלות. מה זה התבטלות? התבטלות זה להכיר, אין לי שום מציאות מצד עצמי, אלא מה שבורא עולם נותן לי. יש בזה כמה וכמה בחינות בנקודה של הביטול. אחת הנקודות של הביטול זה שאדם זוכר להבין, גם כשאני עושה טוב, ברוך השם, זוכר לעשות דברים טובים, להתחזק, לא משנה, ברוחניות, בגשמיות, זה גם רק סייעתא דשמיא. ואם הקדוש ברוך הוא נותן לי את סייעתא דשמיא הזאת, אז למעשה לא הייתי יכול לעשות שום דבר. והראיה שלפעמים לוקחים את סייעתא דשמיא, אז מה אני רוצה לעשות? זה המאמץ הכי גדול שאין את הסייעתא דשמיא, זה להתהפך מצד ימין לצד שמאל במיטה. לקום מהמיטה, כבר אף אחד לא מדבר על זה בכלל, זה לא במלכות שבמלכות כבר אין כוח לקום מהמיטה מבחינה הזאת. זאת אומרת, האדם מאבד את כל הכוחות שלו. אחד הנקודות השלמות בביטול זה שגם כשהולך לאדם טוב ונפתח לו ויש לו כוחות והוא עושה בכל דבר, אבל הוא מרגיש וחי כל רגע, אם בורא עולם לא היה נותן לי עכשיו את החיות הזאת, אני שוכב על המיטה ככה, באפיסת כוחות, להביא כוס מים, אני צמא, אני כוח אפילו להביא כוס מים. זה אחד הפרינות. ויש בזה גם, בתוך זה יש גם בחינה שאדם גם משיג באיזשהו שלב, שגם משהו לא מצליח ועושה דברים לא הכי נכונים והכי טובים, גם זה מת השם. בעצם, זה נקרא הביטול השלם. לפני הרבה שנים אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, לתוך איזה מהלך של שיחה, אז הוא אמר, למה עם ישראל לא יכל לזכות לגאולה השלמה כשיצאו ממצרים? מה הייתה הסיבה? כשהם יצאו ממצרים, הם לא יצאו לגאולה שלמה. אז הוא אמר לי, מכיוון שהם היו ב-49 שערי תומה, אז הם לא יכלו להגיע לשער ה-50 של הקדושה. מאיזה בחינה? הוא אומר, ב-49 שערי תומה,
אדם אומר 49 כפול 2, כמה זה? 98, נכון? אז 98% זה בורא עולם, אבל 2% עזרתי לבורא עולם להוציא אותי ממצרים. ה2% הזה עוד אין גולה שלמה. כל הבירוש של הגילוי זה עוד השתי, להבין שגם ה2% האלה זה מתנת חינם מהשם. ככל שאדם משיג יותר את שהכל זה מתנת חינם, אז הוא יכול מיד לקבל את אור הכתר. זה כלומר, אור הכתר יכול לפעול רק מהמקום של האי פעולה שלנו, של הביטול השלם. לכן אנחנו מקווים, אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל נראה כבר כל הסימנים מראים שאנחנו, אני מקווה שזה לא טעות, אבל בערב הגאולה, זה נראה ככה. תהליכים באמת עוצמתיים מאוד. עכשיו, לשים לב, אדם מתבונן על עצמו, וגם מה שקורה בהנהגה הכללית, הכל מוליך לחוסר אונים. בעצם, שאדם לא יכול לעשות שום דבר. אנחנו יודעים שיש המון בעיות בהנהגה הכללית ובמציאות של העולם, ואף אחד לא יכול לעשות איזה שום דבר. אנשים מתוסכלים. למה אנחנו לא יכולים לפעול? יש פה אנשים מושחתים והנהגה מושחתת, כולם יודעים את זה, ואף אחד לא יכול לעשות שום דבר. אז אנשים מתוסכלים מזה, אבל צריך לשמוח מזה, לא להיות מתוסכל מזה. כי אם היינו יכולים לעשות משהו, אז זה ודאי לא גאולה. כל עוד אדם במציאות שהוא יכול לעשות משהו, זה ודאי לא גאולה. נעשה זה משנה מפורשת במסכת סוטה, סוף מסכת סוטה. בעקבות הדמשיכה, פני הדור כפני הכלב, חוצפת יסגי. ובסוף, מה מסיימת המשנה? אין לנו על מי לשען, על אבינו שבשמיים. ראיתי שאלה ששואלים על המשנה הזאת. המשנה אין דרכה להגיד עכשיו דברי אמונה, מוסר, התחזקות. משנה זה הלכות. יש מדרשים, יש זוהר, אבל לא משנה. אז למה הוא כתב במשנה, בסוף מסכת סוטה, למה הוא כתב אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים? תכתוב את זה במדרש. אז אני לא זוכר מי שהקשה את הקושיה הזאת. אז הוא אמר, זה באמת מה שכתוב את הסוף של המשנה, זה לא דברי מדרש או אגדתא, אלא זה ההלכה לעקבתא דמשיחא. זה ההלכה. מה ההלכה לעקבתא דמשיחא? אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. הכל זה בעצם מוליך אותנו למציאות הזאת. ורואים, אם נסתכל, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. ממאורעות העולם אפשר ללמוד על הבירורים הפנימיים שלנו, וגם מהבירורים הפנימיים שלנו אפשר להבין על מאורעות העולם. היום רואים איך שהקדוש ברוך הוא מוליך את המאורעות בעולם לחוסר אונים. אף אחד כבר לא יכול לעשות שום דבר. אז אנשים נחלשים מזה, מתוסכלים מזה. הפוך, צריך לדעת, צריך לשמוח מזה. שלא נותנים לנו לעשות שום דבר. מכיוון שזה סותר את הבירור. ערב הגאולה משמעותו מלכות שבמלכות. זה למעשה ערב הגאולה. חוסר אונים, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר, ואז נשמה יהודית בשלב מסוים תרים את העיניים למעלה בשלמות. לא שאנחנו לא מראים, לא שאנחנו לא מתפללים, מבקשים הקדוש ברוך הוא, כן מבקשים, אבל באיזה בחינה אנחנו מבקשים? בורא עולם, אני 2% אני יכול לעשות, אני חייב עזרה של 98%. תקבל 98%, אין בעיה, תקבל 98%. 100% שזה גאולה לא תקבל. עד שלא אנחנו בעצמנו נגיע לנקודה של הביטול וההכנעה השלמה. לכן זה מה שקורה עכשיו בכל העולם, בכלליות, בפרטיות, מביאים את כולנו למצב של מרגישים, לא יכולים לעשות שום דבר וכן הלאה. רק פה תמיד צריך לזכור, זה אדרבה, זה כדי לגלות את המלכות השלמה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו חייבים למסור לו את המלכות השלמה. מה זה המלכות השלמה? שאדם יזהה שכוחותיו הפנימיים, הרגשותיו, מחשבותיו, היכולת שלו לעשות, זה סייעתא דשמיא של בורא עולם. אם אדם מתחיל להתבונן בזה, אדם יכול לזהות את זה. מדוע? כי לפעמים אדם קם ביום ראשון, הוא מלא כוח, חיות, ברוך השם, שמחה, המוחים גדולים. אם זה לוקח 3 ימים, הוא בטוח שזה בעצם מצב קבוע מבריאת העולם. את העבר הוא שוכח, והוא חושב שזה המציאות הקבועה. תמיד הייתי בחיות, תמיד איזה... יכול להיות שהיה איזה מקרה לפני כמה שנים, היה לי איזה שעה של חלישות הדעת, אבל לא, זה היה מצב הקבוע. איך שאדם מרגיש שזה מצב הקבוע, למחרת בבוקר הוא לא יכול לקום מהמיטה. הוא מסתכל, אתמול הוא הניח תפילין, זה היה עם כוונות של רבי שמעון בר יוחאי, הארי והרשש ביחד. יום אחד אחרי זה, הוא מסתכל על התפילין,
לוקח לו קצת זמן לזכור מה זה הקופסאות השחורות האלו, לא זוכר אפילו מה זה. עכשיו כל זה, זה לא שאדם עשה איזה טעות, זה כל זה, זה קורסים בלימוד בסוד הביטול. והפנימיות של הביטול זה שאדם יודע, אני עצמי, הכוחות שלי, החיות שלי, האורות שלי, זה הכל מתנת חינם מהשם. וזה למעשה בירור המלכות. ואז אפשר, ואז מפה באמת אדם יכול לקבל את הכתר. זה כתוב בספרים הקדושים, אין עבודה בעולם הזה לקבל את הכתר. יש חוסר עבודה בעולם הזה לקבל את הכתר. זה נקודה של הביטול. ומוליכים אותנו בזה, זה הנהגה שמוליכים אותנו. באמת אנחנו מעצמנו לא יכולים לברר את כל זה. מה, ממש ביטול מעבודת השם, ביטול מהכל, כאילו, לפעמים בין אדם לוקח לעשות כמו. וזה יכול להימשך גם לפעמים שבועות. עכשיו אני, העבודה שיש לי כאילו לעשות, כאילו מה שאני עושה עם עצמי זה רק לא ליפול ברוחי מהמצב הזה. נכון, אתה סובר שצריך להקליט את הדיבור הזה? נכון, אתה צודק באמת. אתה יודע כמה אנשים אומרים את הדבר הזה? אין לנו כוח, אנחנו לא יודעים מה עובר עלינו. זה נכון. ואספר לכם מעשה שהיה לפני 25 שנה. אחד התלמידים של הרב בא ואמר לו, אבא, אני לא מצליח לעשות שום דבר, אני ממש בחלישות כזאת גדולה. אז הרב אמר לו, העבודה שלך והתיקון שלך זה לא להתאבד. אם עשית משהו מעבר לזה, זה בונוס. זכית מהצד ועוד איזה רווח, אבל זה העבודה שלך. כמובן שזה לשון קצת חריפה וחדה, אבל הכוונה שבאמת במצבים האלה זה רק להחזיק מעמד. לשרוד את הזמן ולהחזיק מעמד עד זה. עד שהשם, ומדוע זה כך? כדי להפנים את הביטול, זה חייב לבוא מתוך מצבים של חלישות דעת גדולה. זה חייב להיות המצב הזה. אין דרך אחרת. לקנות את ה... אנחנו לא אומרים, אדם מתבודד, אדם ילמד ספרים קדושים, בנושא הזה הוא ילמד, הוא יתקדם, אבל עד גבול מסוים. כדי להשיב את זה ללב ולהפנים את זה בתוכנו, זה חייב להיות במצבים נפשיים שאנחנו עוברים. ובאמת, אם לא הצדיק, אם הצדיק לא היה מדריך אותנו בכל זה, בדור שלנו, לפני כמה שנים, אז מישהו אמר לי, מה הסברה שלו, מה היה קורה בעולם אם לא היה את ההתחזקות של הצדיק, של רבנו, של תלמידי רבנו, רבי נתן, עד ימינו הרב וכן הלאה, מה היה קורה? אז הוא שאל אותי אם אני מסכים איתו. הוא אמר, אני לדעתי העולם היה מתחלק לשלוש כיתות. כת ראשונה, יש עכשיו בניינים מאוד גבוהים, אני לא יודע, בחולון גם כבר בונים בניינים גבוהים, בתל אביב ראיתי, יש בניינים מאוד גבוהים, הוא אמר, היה פשוט זה, עלייה בתור, לעלות על הגג, לקפוץ, ככה, היו קופצים, זה כת אחת, זה שיטה אחת להתמודד עם המציאות שלנו. הקבוצה השנייה, היו מציעים להצעה ממשלתית, שכנראה הייתה מתקבלת, לקחת את הגדר של הברבנל ולהקיף את כל גוש דן. הולכים להתאשפז. הקבוצה השלישית נוסעת לנפאל, יש שם ערים, לוקחים חומרים מטשטשי רגש והרגשה, מחכים לזה, לשמוע את הקול של השופר, לחזור לארץ, וזה בערך פחות או יותר מה שהיה קורה. מרוב הטוב ובוא שאנחנו רואים. אבל הצדיק נותן לנו דעת איך להחזיק מעמד, איך להתנהג, איך לדעת להתנהל נכון במציאות האלה. עכשיו זה מאוד חריף. ויש פירוש של המאור בשמש על הפרשה שלנו בשבת הקרובה, בפרשת במדבר, אז הוא אומר, וידבר השם אל משה במדבר סיני, ואז הוא ציווה את משה למנות את עם ישראל. זה למעשה המניין הראשון אחרי שיצאו ממצרים. אז הוא אומר, הלשון שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה, שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במספר שמות. אז המאור בשמש אומר, זה אולי יחידי, אבל הוא קצת מרחיב בזה, מה זה עשו את, מה הוא אמר לו בעצם? למנות. מה זה הלשון הזאת, עשו את ראש כל עדת בני ישראל?
אז אומר שהקדוש ברוך אמר למשה רבנו, אתה יכול להרים את הראש של הדת בני ישראל, הדת זה אותיות דת, אתה יכול להרים את הדת של כל בני ישראל למקום מאוד מאוד גבוה, ואז הם יכולו לזכות לתיקון שלהם. אומר, מסביר המאור בשמש, שהצדיק במחשבתו פועל על כל נשמות ישראל. ככה, אבל הלשון שלו שמה, כל הנשמות זה, עוברים, הם במוחו של הצדיק, והוא יכול להרים כל יהודי ויהודי. כל יהודי ויהודי לעלות. עכשיו, מה זה? יש בזה כמה וכמה בחינות בעניין הזה של סוכו, את ראש כל הדת בני ישראל. אבל אחת הבחינות זה, הדת, לשון דת, זה לתת דת נכונה איך אנחנו מתמודדים עם המצבים שבהם אנחנו נמצאים. זה אחד הפירושים היסודיים הכי עמוקים והכי שייכים לנו. כי באמת אדם יכול להתמודד, אבל אדם צריך לדעת להבין מה התמונה, מה המציאות, ואיך אני חי איתה נכון, לפי רצונו של הקדוש ברוך הוא. ובאמת במצבים כאלה, בפרט עכשיו, במלכות, במלכות שבמלכות, זה הרבה פעמים זה דברים הפוכים מה שכתוב בהרבה ספרים. למה? האם זה בגלל שזה אמת וזה לא אמת? לא. זה אמת וזה אמת. רק זה אמת שיש הנהגה של חסד, גבורה, תפארת, יש אורות, יש חיות. אומרים לבן אדם, תשמע, תעשה מסירות נפש. תמסור את הנפש בלימוד, בתפילה וכן הלאה. אבל במלכות, למי תגיד למסור את הנפש? למי שקשה לו לנשום? תגיד לו עכשיו תמסור את הנפש? זה לא שייך בכלל. אז באמת אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אז מאור בשמש אומר שהצדיק, אחד הבחינות שהצדיק מרים את דעת בני ישראל, אז הבחינה שהוא נותן להם הבנה ועצות, תבינו באיזה מציאות אתם חיים, איך תתמודדו נכון, עם איזה עצות תתמודדו נכון במקום הזה. בליקוטי מוהר"ן, בתורה ז' חלק שני, כי מרחמם ינהגם, קצת דיברנו על זה, על התורה הזאת. אז בהמשך רבנו אומר, שם הרבנו מדבר על העניין של פנימי ומקיף. עכשיו, מה זה הלכה למעשה פנימי ומקיף? פנימי זה השכל שאדם השיג, מקיף זה השכל שאדם יכול להשיג אבל עדיין לא השיג אותו. לכן זה נקרא מקיף את האדם, כי בכל מחוץ לאדם. והכוונה מחוץ לאדם, הכוונה שהאדם עדיין לא השיג את זה. אז הרבנו מסביר שכמובן יש בזה איזה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, יש אין ספור מדרגות במקיף ופנימי. הרבנו אומר, מה שפנימי אצל אחד, אצל צדיק, השכל שהוא השיג זה מקיף דמקיף אצל אחר. הוא לא התחיל אפילו להשיג את זה. עכשיו רבנו בהמשך, אז רבנו אומר, וצדיק הדור הוא משיג מקיפים למעלה מן המקום ולמעלה מן הזמן, שהם בחינת מעין עולם הבא, שזה עניין אחר לגמרי ומציאות אחרת לגמרי. המקיפים האלה שרבנו דיבר, זה בחינת הצדיק האמת. ואז בהמשך רבנו אומר, והצדיק שמשיג את המקיפים שלמעלה למעלה מגדרי הזמן והמקום, הוא יכול להניג את כל נשמות ישראל. הוא רואה את נשמות ישראל בשורשם, בשורש שלהם, לא מה שאנחנו, מה אנחנו רואים. אנחנו רואים בן אדם, אז בדרך כלל מסתכלים, אפילו לא, זה רגיל כבר, אם מישהו שאנחנו פוגשים אותו כל בוקר, אחד הדברים שמסתכלים, הוא מחייך, הוא לא מחייך, הוא עצוב, מה עובר עליו, חברים טובים, אז הם ישר מרגישים אותו, בסדר, זה דבר טוב. אבל הצדיק רואה, כשהוא רואה אדם, זה הבן אומר, הוא רואה את השורש שלו באדם הראשון, מבריאת העולם, בחטא אדם הראשון, כל מה שעבר עליו, כל הגלגולים, ואיך לכוון אותו, איך להנהיג אותו, שיבוא לתיקון השלם שלו. זה אחד הדברים היסודיים ביותר שהצדיק רוצה. עכשיו, יש השגה כזאת, מה זה שרבנו אומר, המקיפים למעלה מהזמן, למעלה מהמקום, הרבנו אומר שהם בחינת מעין עולם הבא, המקיפים האלה, אין לנו שום מושג מה זה המקיפים האלה, אין לנו שום מושג מה זה השכל והדעת שהצדיק משיג בדברים האלה. אבל אחד הדברים, יש כמה בחינות אנחנו יכולים לדעת, אחד הדברים כתוב בעלים לתרופה, רבי נתן כותב, לפעמים זה, יש מהדורות שזה מכתב שין עין ה' ויש מהדורות שזה שין עין ד', ושם זה או זה או זה. אז בתוך המכתב, זה מכתב ארוך עם המון יסודות, בתוך המכתב רבי נתן כותב, ואני יודע שהאדמור ז"ל, כי זה היה אחרי פטירת רבנו, יודע את כל הנפשות
מיום ברוא אלוקים אדם על הארץ, ואת כל הגלגולים שלהם, ואת כל התיקונים שהם צריכים לעבור כדי להגיע למקום שלהם. ורבי נתן, אחרי שהוא אומר את כל זה, אז רבי נתן מסיימת בלשון הזאת, וזה דבר קטן אצלו. להשיג את כל הנשמות, כל הגלגולים שלהם, זה דבר קטן. עכשיו, מי יכול להבין כזה דבר? ודע שזה מעלה, הרבה הרבה מעלה השגתנו. זה מה שייך לנו לדעת, מה ההלכה למעשה שאנחנו יודעים את זה? על גודל העניין של ההתקשרות עם הצדיקים. תמיד צריך להתפלל על זה וללמוד על זה ושיחות חברים והתחזקות. איך אנחנו מתקרבים לצדיק? כי באמת עצם הרצון שלנו, עצם ההשתדלות שלנו להתקרב, היא מוליכה את האדם במהלך אחר לגמרי. ברגע שאדם מתקרב לצדיק, זה האדם, כל החיים של האדם מתחילים להשתנות. למה? כי עצם ההתקשרות שלנו עם הצדיק, זה נקרא ההתערות הדלטטה. זה ההתערות שלנו, ואז הצדיק מתחיל להניג אותנו לפי שורש נשמתנו. עכשיו, אם אדם ישאל, איך אני יודע מה זה שורש נשמתי? בדור שלנו אנחנו לא מבינים כלום. רק איך אדם יכול לדעת? שאדם מסתכל עכשיו, למשל, מה קרה לו מראש השנה עד עכשיו, כל המהלכים שקרו לו מראש השנה עד עכשיו, שידע שזה הכל תיקונים לפי שורש נשמתו. למה? הוא התקשר עם הצדיק. בוודאי, אם היה באומן, אבל גם מי שלא היה באומן, אבל מתקשר עם הצדיק, אז כל המהלכים של האדם, זה הכל הצדיק מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו. זה מקום, הבנה, השגה שאין לנו שום מושג בזה. אנחנו יכולים לדעת קצת דברים כלליים, אבל להדריך ולהניק כל אדם ואדם. יש ספר מאוד חשוב בקבלה, נקרא עמק המלך. אז הוא כותב שם, בספר עמק המלך, אומר שרבנו הארי נפטר בשנת שין למד ג'. הוא אומר, אם הוא היה חי עוד שנתיים עד שין למד ה', הוא היה מתקן את כל הנשמות מבריאת העולם. והיה מביא את הגאולה. עמק המלך כותב, על זה נאמר עד כי יבוא שילו. כתוב בתורה שילו בלי יוד. זה שין למד ה'. הוא אמר, שאם רבנו היה חי עוד שנתיים, הוא היה יכול לתקן את כל הנשמות. כל זה בחינות של השגות שאין לנו מושג בהן. בשבחי רבנו הארי, שזה ספר מדויק, מובא שם הסיפור. זה היה בטורקיה, היה מישהו בארץ שפגש את רבנו הארי וחזר לטורקיה, הייתה קהילה יהודית גדולה. שם הוא סיפר מנפלאות משהו קצת רע מרבנו הארי. ואז היה שם האדם, שהיה מעשירי העדה, ובאופן עשיר זה בדרך כלל גם יש לו ניסיון של גאווה וזה, הוא לא קיבל את הדברים האלה. הוא אמר, אני אלך לנסות אותו. הוא ייחס את זה שזה שהגיע אליו קצת מדומיין. הוא אמר, אני אסע לצפת ואני רוצה לבדוק אותו, את רבנו הארי. הוא לא האמין בזה. כשהוא היה בדרך מטורקיה לארץ ישראל, אז רבנו הארי אמר לרבנו חביטל, עכשיו יש איזה יהודי שבא מטורקיה, הוא בדרך לפה, יש לו כך וכך, בעיות וזה, דברים, ובעזרת שם אני אעזור לו בבעיות שיש לו. אז רבנו חביטל שאל אותו, מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע שהוא בדרך? אז הוא אמר לו, רבנו הארי אמר לו, הנשמה שלו כבר הגיעה אליי, סיפרה לי כבר את כל הסיפור שלו. כשהוא יבוא, הוא בכלל לא צריך לספר לי כלום. אני כבר יודע את כל הסיפור שלו. אני כבר מיד יגיד לו כל מה שהוא צריך זה. אז אמרנו זה כדוגמה, זה נקרא דוגמה קטנה, שהצדיק כבר יודע בכלל את כל הנשמות, בכלל לפני שהם מגיעים אליו. שברגע שנוסעים לצדיק, הנשמה כבר הולכת אל הצדיק וכבר ספרת לו את הכל. כל זה דברים מופלאים מאוד. למה? כי זה מבחינת מקיפים, זה השגות רוחניות של למעלה מגדרי המקום והזמן. פעם קצת דיברנו על זה, שיש, כתוב, ויאמר אלוקים יהי רקיע מבדיל בין מים למים. המים התחתונים והמים העליונים, ויש מסך שמפריד ביניהם. המים התחתונים יכול להיות שכל גדול מאוד, אבל שייך למציאות של העולם. המים העליונים זה כבר מעל גדרי, להשיג את כל המציאות פה לפי השורשים שלה. והצדיק, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הבא המאור בשמש אומר שהוא תיקן את כל הנשמות. מעניין שהוא אומר למשפחתם לבית אבותם, למה הקדוש ברוך הוא אמר שו את ראש כל הדת בני ישראל למשפחתם לבית אבותם? הוא אמר גם האבות של הדור שכבר נפטרו, הם היו במצרים, כי זה ביציאת מצרים, והם נפטרו, הם לא יעשו תשובה ותיקון שלם, גם אותם תרימו, שתרימו את הצאצאים שלהם, תרימו גם אותם, זה לבית אבותם. ככה הוא מסביר
רבנו אורי. בנקודה הזאת נקשר את זה להמשך הפרשה במדבר. רבנו, התורה אומרת שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל את העניין של הדגלים. העניין של הדגלים זה וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לציוותם. בהמשך, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו לחלק את עם ישראל 12 שבטים, במרכז זה אוהל מועד, ולעם ישראל להתחלק לארבע מחנות. מצד מזרח מחנה אחד, וכל מחנה שלושה שבטים. מצד מזרח מחנה אחד, בדרום מחנה, במערב ובצפון. המחנה במזרח זה דגל מחנה יהודה, ועליו חונים איתו ביחד יששכר וזבולון. בצפון ראובן עם שמעון ו... שמעון... וגד. במערב זה דגל מחנה אפרים, אפרים מנשה ו... מי היה איתם? בנימין, זה הבנים של רחל, זה במערב. ובצפון דגל מחנה דן, דן אשר ונפתלי. אז היה חלוקה, ולכל... עכשיו, החלוקה הזאת הייתה מאוד מאוד מגודרת ומסודרת. קודם כל, כל שבט ידע את המקום שלו, כל משפחה וכל שבט ידע את המקום שלה, כל אחד וכל אדם באופן פרטי ידע בדיוק איפה, איפה האוהל שלו. בכל, בכל מסע ומסע הם חנו לפי סדר קבוע ומאוד מסודר. במדרש רבה כתוב למה הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל על העניין הזה של הדגלים. אז אומר שהמדרש אומר שבשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני במתן תורה, ירדו איתו 22 אלף מלאכים, ואז עם ישראל ראה את המלאכים, ראה את השכינה במרכז שזה כנגד אוהל מועד, וראה את המלאכים, ואז עם ישראל ראה שהמלאכים מסודרים בסדר הדגלים. מה שראה שבעצם גם בשמיים המלאכים מסודרים בסדר הדגלים, והשתוקקו מאוד, התעורר בעם ישראל השתוקקות מאוד גדולה שעסקו לסדר הזה של המלאכים. ואז הקדוש, זה מדרש רבה לפרשה. אז אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא אמר, אתם רציתם שהשתוקקתם לסדר של המלאכים, אז אני אצווה אתכם ואני אגלה לכם את הסדר שלכם, ועל זה נאמר דגלו עליי אהבה. דגלו מרוב אהבתכם לסדר הזה, אז עכשיו אני אגלה לכם את הסדר הזה, וזה בעצם המקור של הסדר הזה. מקור אחד, יש דבר שקודם לזה, זה מקור אחד. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אבל אני אתחיל לסדר אותם בסדר הזה, אז הוא אומר, אני מכיר את עם ישראל, אני אגיד לשבט יהודה יששכר זבולון, אתם תהיו במזרח, מחנה אפרים במערב. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני יודע שמשבט יהודה יגידו למה אנחנו לא במערב, ובשבט אפרים יגידו לי למה אנחנו לא במזרח, ובדרום ישאלו אותנו למה אנחנו בצפון, בצפון ישאלו אותנו. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא, תדע לך, לא, הם לא איתנו את זה. למה? כי יחנו באותות לבית אבותם. מה זה באותות לבית אבותם? רש"י מביא את זה, באותות אות מסר להם יעקב אבינו. זאת אומרת, מסור להם כבר מתקופת יעקב אבינו הסדר הזה. מתי? שיעקב אבינו ציווה על יוסף ועל השבטים שיקחו אותו, בכוונה אחרי פטירתו, שיקחו אותו לארץ ישראל, ממצרים לארץ ישראל, הוא ציווה להם להסתדר סביב המיטה שלו בדיוק בסדר. הוא אמר, יהודה זה השבטים עצמם, עכשיו זה הבנים, זה הבנים של השבטים, אבל אז היו השבטים. אז הוא אמר, ליהודה יששכר וזבולון אתם תהיו במזרח, וסידר אותם בדיוק לפי סדר הדגלים. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עם ישראל כבר מסור בידם הסדר הזה. הסדר הזה כבר מסור בידם, לכן לא יהיה קינה ביניהם. לכן לא יהיה קינה ביניהם. אז למעשה, ההשתוקקות של עם ישראל שהם ראו את המלאכים, זה גרם
שהסדר שכבר היה מוכן עוד מקודם ירד לעולם. הסדר הזה כבר היה מוכן מקודם לכן, כבר מתקופת יעקב אבינו אנחנו רואים את זה. אבל עם ישראל שכסף לזה אחרי שראה את המלאכים, הסדר הזה ירד לעולם. זה דברי המדרש. אבל כל זה צריך קצת התבוננות עמוקה בעצם, מה העניין שעם ישראל כל כך כספו לסדר של המלאכים? מדוע הם רצו כל כך את הסדר של המלאכים? מה ראו עם ישראל בסדר של המלאכים שהם כל כך כספו לזה? כתוב בספרים שנקודה מאוד עמוקה. למעשה לכל נברא, זה נקרא הסדר הזה, זה נקרא סדר המרכבה העליונה והמרכבה התחתונה. המרכבה העליונה זה סדר המלאכים, ומעל המלאכים יש את בעולם האצילות, יש סדר של האורות הרוחניים בעולם האצילות, והכל מסודר, יש סדר בכל הבחינה הזאת, ולסדר הזה השתוקקו נשמות ישראל. עכשיו, מה הסיבה שנשמות ישראל כל כך השתוקקו לסדר הזה? זה סוד תיקון העולם, סוד תיקון הבריאה, הסדר הזה. לכן כתוב שלעתיד לבוא, המשיח יגלה לנו שוב פעם את הסדר הזה. היום ראיתי ספר שמביא את זה. מה זה העניין של הסדר? מה הפנימיות של עניין הסדר? כל אחד היה במקום שלו. זאת אומרת, למעשה, לכל נברא, לכל נברא, עכשיו אנחנו מדברים על עם ישראל, אז כל יהודי יש לו את המקום המאוד מאוד מדויק ומסוים שבו הוא צריך להיות. וברגע שאדם יהיה במקום שלו, יהיה לו שלמות כזאת שבכלל הוא לא יקנה באף אחד אחר. מתי אדם מקנה? כשאדם לא במקום שלו. אבל ברגע שאדם במקום שלו, הוא לא מקנה, כי יש לו שלמות במקום הזה, לא חסר לו שום דבר. הוא כל כך שלם במקום הזה, באושר, בשמחה, בחיות, בכל דבר ודבר, לא אכפת לו בכלל שאחר יהיה יותר גבוה ממנו, יותר נמוך. זה לא נפקא מינה בכלל. למה? כי לכל אחד יש את השלמות שלו. פעם אמרנו, מן דוגמה ומשל קצת להבין איך זה שלא מקנים אחד בשני, לביטול הקינה. אז אמרנו, סיפור, מן משל, שהיו שתי חברים טובים, רובן ושימון, והם מאוד אהבו אחד את השני. יצאה תקופה ארוכה מאוד שלא נפגשו אחד עם השני, עד שהם נפגשו. אז אמרו, טוב, אם נפגשנו, אז כתוב שסעודה טובה, מלוגמה, מקרבת את הלבבות. בוא נשב במסעדה ונזמין ארוחה ונספר אחד לשני חוויות, נשתף אחד לשני בכל מה שעבר עלינו. בסדר, נכנסו למסעדה. רובן, מה זה סעודה אצל רובן? רובן אוהב מאוד מאוד בשר. התחלה של סעודה בינונית זה 800-900 גרם בקר. הוא מתחיל מזה בדרך כלל. אם זו סעודה טובה, אז הוא כבר, הוא עולה לקילו וחצי עם תפוחי אדמה ותוספות וכן הלאה. בסדר, זה מה שרובן אוהב, זה מה שהוא יזמין. למה לא? שירגיש טוב. לעומת זה, חברו שמעון, שהם חברים מאוד טובים, אבל הוא בכלל צמחוני, טבעוני, עם כל החומרות של הצמחונות והטבעון. מה זה אצלו סעודה טובה? סעודת מלאכים, שהוא ממש מרגיש עונג גדול מאוד. חסה ותחינה. אתה נותן לשימון חסה בתחילה, ואתה שואל אותו, תגיד, שימון, איך אתה מרגיש? הוא מתחיל לשיר שיר שבת, מן עולם הבא. הוא מרגיש עולם הבא. רובן צריך כאילו בשר בקר לשיר, מן עולם הבא. שימון מרגיש כך. בסדר, אז כל אחד יזמין מה שהוא אוהב. כשהגיע האוכל על השולחן, ננסה לחשוב רגע. שימון קינה ברובן על הכאילו בשר שיש לו? לא, למה? הוא בכלל אוהב את זה. רובן קינה בשימון על החסה שיש לו בצלחת. יכול להיות טוב, אולי הוא ריחב עליו, אבל טוב, זה מה שהוא אוהב. בוודאי שלא יקנה בו, נכון? עכשיו, למה הם לא קינו? למה הם לא מקנים אחד בשני? כי בכלל אין להם צורך למה שהשני רוצה. לכל אחד יש לו את הצורך הפרטי והמיוחד שלו. זה משל הרוחניות. כך זה גם בשלמות של התיקון הרוחני. כל נשמה יש לה, היא רוצה את מה שחסר לה. מה שלא שייך לה, היא לא מרגישה בכלל השתוקקות לדבר הזה, בבחינה הזאת. לכן, זה בעצם גם התוכן הפנימי של הברכה שאנחנו מברכים, בורא נפשות רבות וחסרונן, לכל נשמה ונשמה יש לה את החסרון הפרטי והמיוחד שלה, לחיות בהם נפש כל חי, שלכל אחד יש חסרון פרטי ולכל אחד יש חיות פרטי. מתי האדם בשלמות? ברגע שהחסרון הפרטי שלו נשלם. עכשיו, באמת, הסדר הזה הוא לאו דווקא גשמי, הוא יורד גם לחילוק גשמי.
כי ברגע שאדם זוכה להגיע, להשיג את החסרון הרוחני שלו ואת המקום הנכון שלו בהשלמה של החסרון הרוחני, אז גם האדם זוכה להשיג את המקום הגשמי המדויק שלו, כי הגשמיות בעצם זה פועל יוצא של של הרוחניות. עם ישראל שראה את הדגלים, שעם ישראל ראה את הדגלים, הוא ראה את השלמות שאצל המלאכים אין בעיה, הם לא מקנים אחד בשני. את הדגל מחנה מיכאל לא מקנה בגבריאל, ולמה? אין להם יצרה. לנו יש יצרה, והיצרה שלנו גורם לנו לראות את החיצוניות, את החיצוניות של העולמות. מה זה החיצוניות של העולמות? אני רואה עכשיו, חבר שלי, גדלנו ביחד, אני בקושי מתנהל כל חודש, הנה פרנסה דוגמה, כל חודש אני בקושי מתנהל איכשהו סוגר את החודש, החבר שלי כבר זה, עכשיו סיפרו לי שהוא כבר בעובר ובשם, יש לו 50 מיליון דולר. אז זה מעורר קינה, זה מאוד כן. אבל אם האדם היה חי לגמרי את המציאות הפנימית והאמיתית שלו, הוא היה יודע שלפי שורש המצווה הוא בכלל לא צריך 50 מיליון דולר. הפוך, זה בכלל לא יהיה לו שום שמחה מזה, שום עושר, זה לא, כי זה לא החסרון ולא המילוי של החסרון שלו. רק העולם הזה מאוד מבלבל. הצלחות חיצוניות, נראה לנו שהם, אדם חושב שבהצלחות החיצוניות הוא ישיג את, מעין עולם הבא. הכבוד של השני, הכישרונות של השני, וכן הלאה. לכן, עם ישראל ראה את השלמות הזאת אצל המלאכים, והבין, השלמות הזאת שהכל מסודר, זה נקרא מרכבה, זה נקרא תיקון המרכבה. יש מרכבה עליונה למעלה למעלה באצילות, ולמעלה מהאצילות זה סדר האורות הרוחניים. רק אז זה יורד, הסדר הזה יורד לעולם הבריאה, לעולם היצירה, ואז המלאכים שאין להם יצרה, אז הם מקבלים מיד את הסדר. הם יודעים מה חסר להם, הם יודעים איפה בדיוק למלות את זה, אין יצרה שמבלבל אותם. כי איפה הבלבול? הבלבול זה שאדם מסתכל החוצה. שמסתכל בעצם על הצלחות של אחרים, או על דברים טובים שיש לאחרים, והוא חושב, אם היה לי את זה, הייתי מעין עולם הבא, הייתי מרגיש בגן עדן. לא, וזה טעות, כי ברגע שזה דבר לא שייך לאדם, רק מפריע לו ומיותר אצלו. הוא בכלל לא, אבל זה קשה, זה הבלבוש של העולם הזה. שעם ישראל ראה את הדגלים של המלאכים, איך הם מחולקים לדגלים? הם, מה זה התאווה? כתוב, התאהבו לדגלים של המלאכים. מה זה התאווה הזאת שלהם? התאווה שלהם הייתה לשלמות הזאת של תיקון המרכבה, הם השתוקקו. תקום מאוד שכל אחד ידע בדיוק את הסדר הנכון שלו. בגלל ההשתוקקות הזאת, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגלה להם את הסדר. וזה סדר הדגלים. סדר הדגלים זה לכל אחד יש את מקומו, של השבט, של המשפחה, כל אחד יש המיטה של כל אחד באופן פרטי, אתה מסודרת בדיוק במקום המדויק שלו, בבחינה הזאת. זה גם מה שהוא אמר לו, הם לא יקנו אחד בשני. אז הוא אמר לו, כי מסור בידם הסדר הזה עוד מיעקב אבינו, הבחינה הזאת. אבל בפנימיות, מה מסור בידם? שכאשר מגיעים לסדר הנכון, אין קנאה. זה מבטל את כל הקנאה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אל תחשוש, הם לא יקנו. הם לא יקנו, כי ברגע שהם יתחילו להסתדר בסדר הנכון שלהם, הם יראו שהם לא רוצים בחינה אחרת. הנקודה הזאת למעשה, זה קשור, שאו את ראש כל הדת בני ישראל. הצדיק יודע, זה מה שאמרנו קודם, שרבי נתן כותב, שהצדיק יודע את כל הגלגולים. לכל אדם ואדם יש בלבול אחר שנקרא בירור המדמה. מה זה הבירור המדמה? שנדמה לאדם שפה יהיה הטוב שלו. עכשיו ברגע שנדמה לו שפה יהיה הטוב שלו, הוא ממלא באופן טבעי, הוא שואף למקום הזה, משתדל, הוא יכול גם להתפלל על המקום הזה. עכשיו יכול להיות שהוא טועה בכלל, אדם בכלל טועה. לנתק את האדם מהמדמה זה מאוד קשה. למה? כי האדם קשור רגשית לדמיונות שלו. זה מחטא אדם הראשון. אדם חושב ש... אחד אומר, אני יודע שאם אני אהיה מיליונר, אז זה בעצם זה הגן עדן הפרטי שלי. אחד אומר, הגן עדן הפרטי שלי זה להיות גן עדן תחתון. יש גן עדן תחתון.
התחתון יש עליון. מה זה, יש אנשים שאומרים, מה זה התחתון? להיות סגן ראש הממשלה. מה זה העליון? להיות ראש הממשלה. אז כל החיים שלהם הם, הם לא שמים לב ובכלל איזה דמיון. כל הצלחה במקום הזה זה עוד תוספות של גיהנום. לא בא לעתיד לבוא. עכשיו, בעולם הזה זה כבר גיהנום. אולי עד רבה. רק מה שעובר אליהם פה בעולם הזה, אולי זה קצת כפרת אבונות על הדמיונות האלה. אבל האדם קשור בנפש במקום מאוד עמוק עם הדמיון שלו. זה מחטא אדם הראשון, הבחינה הזאת. ולנסר את האדם, זה ממש נסירה, לנתק את האדם מהמקום שבו הוא מחובר אליו, זה השגה של צדיק, זה השגה שמעל המקום, מעל הזמן, מה שרבנו אומר, מקיפים כאלה עליונים, לדעת להוליך כל יהודי ויהודי, כל יהודי ויהודי, לדעת להוליך אותו בדרך הפרטית והמיוחדת שלו, שהוא יתנתק מהדמיונות שלו. אין לנו שום השגה, אין לנו התחלת השגה בדבר הזה. מה האדם צריך לעבור כדי לזכות באמת לבירור הזה. לכן ההתפעה שלנו, כמו שאמרנו קודם, זה ההתקשרות עם הצדיק. ככל שאדם מתקשר עם הצדיק, הוא זוכה יותר ויותר שיוליכו אותו בדרך הפרטית שלו. לפני הרבה שנים, לפני 35 שנה, החברותה שלי, זה אמר לי, אני בישיבה בבני ברק, והחברותה שלי אמר לי, יש לי שאלה, למה היא גרה חלקנו? שאלתי לו, מה הכוונה? הוא אומר, תראה, בדורות הקודמים היו צדיקים. היית בא אליהם, רבנו ארי, הבעל שם טוב, רבנו ועוד צדיקים, היית בא אליהם, היום אומר לך בדיוק, מה התיקון? א', ב', ג', ד', וזה היה, בוודאי שזה היה דבר אמת, תעשה א', ב', ג', ד', זה התיקון. למה היום אנחנו לא יכולים, אין צדיק שאנחנו יכולים ללכת לשאול אותו, שיגיד לי, אני מוכן לעשות הכל. מה, יגיד לי להקיף את כדור הארץ? אני מוכן לרוץ בריצה, להקיף את כדור הארץ, רק שאני יודע שאני מגיע לתיקון שלי. זה השאלה שלה הייתה, למה הגעת אלינו? אמרתי לו, שאלה נכונה. הלכתי, באותה תקופה, הלכתי לכמה מזקני אנש, ושאלתי אותם את השאלה הזאת. האחד אמר לי דבר נפלא מאוד. אחר כך ראיתי שזה מובן. באמת בדורות שלנו אין את ההנהגה הזאת. יכול להיות שאדם באופן פרטי באמת ישמע את נקודת התיקון שלו. אבל על פי רוב, זה, היום אי אפשר לשאול את השאלה הזאת. גם אם אנחנו מאמינים שהרב יודע, אני מאמין, ראיתי דברים שהרב יודע, רואים שאי אפשר להם, גם כמעט זה כמעט לא מציאותי להגיע ולשאול את הרב, וגם לפעמים אם אין את רצון, אז גם אם שאלו אותו, הוא בכלל זה, הוא ישלח את האדם לזה, לחלל הפנוי. אז אמר לי דבר נפלא, איזה אחד מזקני אנש, אמר דבר נפלא, אמר לי, ההנהגה שלנו היום היא אחרת. ובהנהגה שמנהיגים אותנו היום, יש צד מעלה ויש צד של חסרון. הצד החסרון, שבאמת אין צדיק חי, בדרך כלל, כמו שאמרנו על פי רוב, אין צדיק חי שאפשר ללכת לשאול אותו, תגיד לי מה התיקון שלי, ואני, זה, באמת זה, אין את זה. אמרנו להם, וצד המעלה, שברגע שאנחנו מתקשרים עם רבנו, בפרט אם אדם זכה להיות בציון של רבנו, כל שכן בראש השנה, ואדם, אז מובטח לו שרבנו מוליך אותו עכשיו לפי התיקון הפרטי והמיוחד שלו. למרות שאנחנו לא יודעים את זה. אז הוא אמר לי, איך אדם ידע מה התיקון שלו, מה הוא צריך לעשות? הוא אומר, הוא לא ידע. רק תסתכל מה קרה בחצי שנה האחרונה, וכל מה שקרה אם היית אצל רבנו, ואם אתה מקושר עם רבנו, אז תדע שכל מה שקרה לך בחצי שנה האחרונה, זה בדיוק התיקון שאתה צריך לעבור. זאת אומרת, היום אנחנו לא יכולים לדעת קדימה, אנחנו יכולים לדעת אחורנית. ללמוד מתוך האחורה, ולהבין. ואין פספוס. אצל רבנו זה אין פספוס. אדם אומר, תשמע, אבל אם היה לי קצת יותר סייעתא דשמיא באיזה נושא מסוים, הייתי יותר מצליח. זה הבירור של המדמה. זה בחינה של המדמה. החיצוניות מאוד מאוד מבלבלת. חושבים שעניין של כבוד וכן הלאה. כבוד נמנה גם ברוחניות. יש בשבחי הבעל שם טוב, יש סיפור ידוע, וזה ספר שמקובל על הצדיקים, שזה ספר מדויק, איך שהוא נכתב. אז מובן שם הסיפור שפעם הגיע רב, רב שהיה רב של כמה עיירות, הוא הגיע לבעל שם טוב, והוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלו. אז הבעל שם טוב אמר לו שהתיקון שלו זה להיות בעל עגלה. בלשון מודרנית, נהג מונית. שאלה אותו בעל עגלה, להוביל אנשים, להוביל סחורות. עכשיו הוא התבטא לזה, והוא עושה מה שהבעל שם טוב אמר לו.
אז הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, הוא אמר, כמה סייעתא דשמיא היה שהוא קיבל את זה. הוא אומר, אם הוא לא היה מקבל את זה, הוא לא היה יכול להגיע לתיקון שלו בשום פנים ואופן. כאדם לא יודע בכלל למה הוא בא לעולם. אנחנו לא יודעים מה באנו לתקן. איך אנחנו יכולים לדעת? כשאדם מתקרב לצדיק, שיסתכל על העבר ויבין כל מה שעבר עליי מהרגע שנולדתי עד הרגע הזה, זה בדיוק התיקון שלי. אבל איך זה יכול להיות? שלחו אותי לכל מיני מחוזות, בסדר, עוד שאלה, עוד תמיה שאנחנו לא מבינים, למה אדם צריך היה לעבור מחוזות כאלה ומסעות כאלה ובלבולים כאלה. וזה ברגע שאדם מתקרב לצדיק ואדם חוזר בתשובה, מתברר למפרע שכל שנייה, חלקיק שנייה בחיים שלו, זה הכל היה רק בדרך התיקון שלו. רב צדוק כותב את זה בפרי צדיק, לא, בצדקת הצדיק הוא כותב את הנקודה הזאת. אבל יכול להיות, לא עשיתי שום דבר רע, אבל לפני 15-20 שנה, מי שמע, סיפרו לי שיש בקולומביה עצי קוקוס עם הקוקוס הכי משובח בעולם. נסעתי לשם, התאמצתי וטיפסתי על עצים לקטוף אגוזי קוקוס. גם זה חלק מהתיקון? כן, גם זה חלק מהתיקון. איך זה יכול להיות שלקטוף אגוזי קוקוס בקולומביה זה חלק מהתיקון? לא, אנחנו לא יודעים. אבל שנדע, אם אדם עכשיו יתקרב לצדיק ומשתדל, כמובן, ברוך השם, הדור שלנו זה דור עם הרבה זכויות, זה דור זכאי, מתקרבים ורוצים. ברגע שאדם עושה את זה, שידע כל מה שעבר עליו מאותו שנייה שהוא התחיל לפקוד, שהוא הגיע לעולם, הוא הבין מה קורה פה, איזה עולם הגענו, אין תינוק שלא בוכה. הייתי כמה פעמים בחדרי לידה, ראיתי כל התינוקות בוכים, כולם בוכים. זה איך שהם מגיעים לעולם, הם בוכים. אז מישהו פעם שאל אותי למה הם בוכים, אמרתי לו, תראה, כתוב, עוברי בעמק הבכה. זה עמק שכולם בוכים בעולם הזה. אז מהרגע שאדם התחיל לפקוד, הוא כבר התחיל את התיקון שלו פה בעולם הזה, צריך לדעת. הצדיק מוליך אותנו בדרך הזאת. באופן כללי, אז הרבנו אומר, בכלליות, אז הרבנו אומר שיש דרי מעלה ויש דרי מטה. וצדיק הדור, צדיק שמכיר את כל הנשמות, הוא יודע להניג את הדרי מעלה והוא יודע להניג את הדרי מטה. הבחינה הזאת של הנהגה של דרי מעלה ודרי מטה, רבנו ואחר כך רבי נתן בלקוטי הלכות מאוד מאוד מעריכים בדבר הזה. העניין של דרי מעלה ודרי מטה, יש לזה כמה פירושים. מה זה שהצדיק מחיה את הדרי מעלה ודרי מטה? בתיקוני הזוהר, בתיקון עין, כתוב שדרי מעלה זה המלאכים, דרי מטה זה בני אדם, והצדיק מחיה את המלאכים, את הנשמות בגן עדן, וכן הלאה, ואת הנשמות בעולם הזה. זה פירוש אחד, דרי מעלה ודרי מטה. יש עוד פירוש, שדרי מעלה ודרי מטה זה הולך עלינו, זה הולך על בני אדם, כאשר דרי מעלה נקראים, ברוך השם, אנשים שמצליחים לעבוד את הקדוש ברוך הוא ברוחניות, להתעלות בזה וכן הלאה. ואילו דרי מטה זה נשמות ששום דבר לא הולך להם בעולם הזה, בפרט לא ברוחניות. זה ביום ראשון הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, ביום שני הוא רוצה לנסוע לזה, לעשות טיול במזרח, ביום שלישי הוא החליט להישאר בארץ, ביום רביעי, זה תנודות מאוד גדולות. אז הבן אומר שהצדיק צריך לדעת להדריך גם את הדרי מעלה וגם את הדרי מטה. ובתוך זה כלול עוד פירוש, שבאדם עצמו יש זמנים ומצבים שהוא נקרא דר מעלה, ויש מצבים וזמנים שהוא נקרא דר מטה. בכלליות, רבנו כותב שבכלליות יש תורה, דרך ודעת להדריך את הדרי מעלה, ויש תורה ודרך ודעת להדריך את הדרי מטה. וזה לא, זה לא אותו, זה לא אותו מהלך. הכל יוצא מתורה אחת, בוודאי. אין עוד מלבדו. אבל כשזה יורד אלינו, צריך לדעת, יש תורה ודרך של דרי מטה, ויש דרך ותורה של דרי מעלה. בדור שלנו, זה רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, ודאי שצריך מאוד מאוד להעיר את התורה של דרי מטה. כי כל אדם עובר הרבה פעמים, וכל אחד לפי עניינו, עובר הרבה מציאויות של דרי מטה, והצדיק יודע להאיר אין לדרי מעלה את דרכם ואין לדרי מטה את דרכם. פעם, לפני כמה שנים הזכרנו את זה, יש בגמרא במסכת עירובין כתוב
שבדף י"ג כתוב שמה, גלוי וידוע לפני מי שאמר בעולם שאין בדורו של רבי מאיר כמותו. ולמה לא פסקו חבריו הלכה כמותו? שלא ירדו לסוף דעתו. באמת רק זה כבר פליאה. מי זה חבריו של רבי מאיר שלא ירדו לסוף דעתו? רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה, רבי יוסי. עליהם נאמר לא ירדו לסוף דעתו. זה באמת פליאה. ואז הגמרא אומרת, למה לא ירדו לסוף דעתו? אז אומרת הגמרא, הוא היה אומר על הטהור שהוא טמא ומראה לו פנים. בפשטות, מה זה מראה לו פנים? הוא היה מוכיח הפך ההלכה. היה לו פלפול כזה שהיה יודע להוכיח הפוך מההלכה. והיה אומר על הטמא שהוא טהור ומראה לו פנים. גמרא מאוד. אז לכן לא ירדו לסוף דעתו. מיד אומרת הגמרא, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי רבי מאיר, שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. זה, הגמרא הזאת לא מובנת. עכשיו אמרת שהוא בלבל את כולם בהלכה, ועכשיו אתה אומר שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. את השאלה הזאת המהרש"א שואל שמה. מיד הוא שואל על המקום, המהרש"א שואל את השאלה הזאת. אז אומר המהרש"א כך, ומתוך שהתקשו בדבריו, התעמקו להבין מה כוונתו ועמדו על האמת לאמיתה. ככה מה שאומר. מתוך שהתפלפלו בדעתו, עמדו על האמת לאמיתה. שמעתי פעם בשם הרב שאומר, יש צדיקים שאומרים את האמת, ויש צדיק הדור שרק מבלבל את העולם והוא מביא את כולם לאמת לאמיתה. הבחינה הזאת, קצת להבין את זה, זה שהצדיק יודע איך לסובב אותנו במעגלים, במעגלים שנבין את הפנימיות של האמת. ברגע שאומרים לנו את האמת, הבנו את האמת. אבל יש פנימיות לאמת הזאת, כדי להגיע לפנימיות של האמת הזאת, אדם צריך להתבלבל. אז אדם מתבלבל, אז הוא מגיע לאמת. לא זוכרים, סיפרנו, סיפור ששמעתי מהרב עצמו, אני מסביר לכם פעם על את היהודי שהיה לו קונדיטוריה. לפני, אני שמעתי את הרב ספר את זה. היה יהודי שהיה לו קונדיטוריה בראשון לציון, בערך הוא היה בן 45, ויום אחד עבר עליו, לא יודע בדיוק מה היה, עבר עליו דברים לא פשוטים. הוא הגיע לרב, הוא סיפר לו שהוא נמצא בהנהגה של דין קשה. אז הוא שאל את הרב מה לעשות, אז הרב אמר לו, תהיה צבאי. טוב, היהודי הלך הביתה, הוא רואה, עכשיו הוא לא מבין, אני לא יודע להחזיק בכלל זה, מברשת ביד אני לא יודע להחזיק ביד. ועכשיו לא בחור צעיר שכל החיים לפניו, הוא 20 שנה יש לו קונדיטוריה, עכשיו הוא הולך להיות צבאי, מה יעשה? הוא שבועיים מסתובב, עם זה, מה הוא רצה? זה כפשוטו, זה תיקון, אולי זה מרשת דלא התיידע, זה מה שאני צריך לעשות, הוא לא הבין. אחרי שבועיים של בלבולים הוא חזר, הוא בא לרב שוב פעם, אז הרבנית פתחה לו את הדלת, אז אמרה לו, מה אתה רוצה? ואז הוא סיפר לה את כל הסיפור הזה. אז הרבנית אמרה, באמת אני לא מבינה את הרב, אני אלך לשאול אותו, מה הוא התכוון? היא נכנסה לרב, אז היא סיפרה לו, והיא אמרה לו, הרב, הוא שואל מה התכוונת? אז הרב אמר לה, מה זה? מה לא מובן? זה מאוד ברור מה התכוונתי. אז היא אמרה לו, מה שברור אצלך לא ברור אצלנו. אז תסביר מה הברור הזה. אז הרב אמר לה, תראה, כשהוא נכנס אליי, הוא אמר לי יש עליו דינים קשים, ובדיוק למדתי תורה בלקוטי מאורן, שכשאדם נמצא בהנהגה של דינים קשים, שישתדל להתפלל בניגונים, ואז הניגונים צובעים את התפילה בגוונים נילאים. אז אמרתי לו להיות צבא, התכוונתי לו להתפלל בניגון, שזה, ועל ידי זה התמתקו הדינים. אז הרבנית אמרה, טוב, הפשוט שלך זה לא הפשוט שלנו, בסדר, זה. הרב סיפר את הסיפור הזה. עכשיו, באמת, נשאל שאלה, באמת, למה הרב אמר את זה? הרי ברור שהרב הבין שהוא לא יבין את זה, אבל יודע שהוא הבין שהוא לא יבין את זה, מה הוא רצה ממנו? אבל זה הנקודה של לבלבל. לבלבל, הבדסר המדבר זה במכתם אליהו. הבעיה של היהודי הזה, כדי להמתיק את הדינים, זה לא בעיה שכלית, שעכשיו יגידו לו איזה אמת שכלית, והוא ידע מה לעשות. איפה הבעיה שלו בכלל? הבעיה רגשית, בכלל בלב שלו זה הבעיה. עכשיו, אם הרב היה אומר לו, התשובה האלה, התיקון שלך, תתפלל בניגונים. כמה זמן זה היה, יהודי שהוא רחוק קצת, לא חי עם הרב, חי בראשון לציון, עובד, יגידו לו להתפלל בניגונים, כמה זמן זה יחזיק מעמד? בין 10 דקות עד, במקרה הכי טוב, ואולי יום אחד.
עכשיו תראו מה הרב עשה לו, שבועיים הוא הוליך אותו בבלבולים, שבעצם כל הבלבולים האלה, בסופו של דבר, מה עשה? קירב לו את הלב קצת לעבודה הזאת של הזה, של העבודה שבניגונים, זה קצת מתקרב. ולכן הצדיק מבלבל. לפני כמה ימים, אני שיחה, אני אחד התלמידים הוותיקים, הרב אליהו מירב, אז הוא אמר, הוא סיפר לי, שלפני 40 שנה הרב אמר לו, אני לא רוצה שיהיו לי תלמידים רובוטים. אני אומר להם מה לעשות, תעשו, שיחשבו על מה שאני אומר להם. ואז הוא אמר, אז הרב אמר לו, אמר, אני יבוא אל היהודי, ישאל אותי מה לעשות, אני אגיד לו, התיקון שלך לקפוץ מהגג. תעלה לגבי, תקפוץ לו. אז הרב אמר, מה אני מתכוון? מה הוא צריך לחשוב על זה? והוא ישאל את הרב, הרב, זה רציני? כן, זה רציני. זה רציני, לך תקפוץ מהגג. עכשיו, מה הרב התכוון להגיד לו? הרב אמר, הרב אמר את זה, הרב אליהו אמר, התכוונתי שהוא יחפש גג של איזה מחסן קטן שבגובה מטר, תקפוץ מגובה מטר. מישהו אמר לך לעלות ל-10 מטר לקפוץ. אמרתי לך, תקפוץ מהגג, תקיים את זה בזה, בארגז. לפעמים יש ארגזים עם גגות כאלה, תקיים את זה בארגז. מה הכוונה? לחשוב, צריך לחשוב על הנקודה הזאת. אז הצדיק, הוא מבלבל, למה הוא מבלבל? כדי, כי זה הרב דסה כותב בכתר מיליאר, כי כל תיקון העולם זה לתקן את הבלבול. מה זה הבלבול? זה, השורש של המילה בלבול זה בל, ליבו בל אימו. להפוך את ליבו בל אימו, להפוך את האותיות בל ללב. התורה מתחילה בבית ונגמרת בלמד, זה בל. כי למה? כי עכשיו עולם הפוך, זה עולם, עולם התור. כל העבודה שלנו בראשית, ובסוף זה לעיני כל ישראל. זה הכל שלעיני כל ישראל נזכה להפוך את האותיות, נזכה ללב. זה תיקון הלב. תיקון הלב הוא דורש את כל הסיבובים. רבן אומר, זה כל הסיבובים שאומרים על האדם, זה בשביל להגיע לתיקון הלב. זה לא עניין של שכל. הרב דסלר, במכתב אליהו, הוא מביא, הוא שואל שאלה שם, הוא אומר, אם תסתכל על כל המדעים, אחד הדברים הכי הכי מסודרים בעולם זה חוכמת המדע. חוכמת המדע בנויה יסודות. על היסודות האלה בונים קומה ראשונה, בונים קומה שנייה וכן הלאה. התורה, אומרת, הרב דסה אומר, התורה לא רק שאין את הסדר הזה, לא רק, יש בלגן. אחד, הוא נותן כמה דוגמאות. אחד הדוגמאות של הבלגן זה, אין מוקדם ומאוחר בתורה. תנסה לכתוב ספר מדעי שאין מוקדם ומאוחר. תכתוב איזה רעיון או איזה סברה מדעית שאתה צריך ללמוד אותה עוד שתי דפים, תכתוב אותה עכשיו. מה יעשו עם הספר הזה? את הספר ודאי שרפו, יכול להיות שגם את הסופר, בעל הספר ישרפו. אז מה זה אין מוקדם ומאוחר בתורה? מה בעיה לקדוש ברוך הוא לכתוב את התורה לפי סדר זמנים? כמה סוגיות בגמרא מתלבטים בסדר של המאורעות בגלל שזה לא מסודר? דבר נוסף, דורשים סמוכים. מה זה דורשים סמוכים? פרשה מסוימת בתורה, מיד אחרי יש עוד פרשה. אין שום קשר בכלל בשתי הפרשיות. זה, פרשת קדושים ועוד, שזה בכלל, הכל זה מצווה אחרי מצווה. שתי מצוות, לא קשורות בכלל לזה, זה. מה זה דורשים סמוכים? תלמד עניינים מהפרשה הזאת לפרשה הזאת, למה? ככה, בלי שום היגיון. אין שום היגיון. ללמוד מה מזה. עכשיו רואים את זה גם בלימוד הגמרא. לפעמים הגמרא נכנסת לסוגיה, פתאום עוזבת את הסוגיה, נוגעת בנקודה פנימית, 2.5 דפים, אדם כבר שכח בכלל את הסוגיה שממנה הוא יצא, לומד בכלל עכשיו בכלל נושא אחר. אחרי 2.5 דפים, הגמרא נזכרת, סיימה את הנושא האמצעי, עכשיו היא חוזרת בכלל לנושא שהיה לפני 2.5 דפים. אנחנו רואים שלומדים את זה, זה מאוד מבלבל הרבה פעמים. עכשיו אומרים לך אבא אמינה, שמי שאמר את אבא אמינה יודע שעוד שתי שורות בכלל הולכים לפרוח לו את אבא אמינה. הרב דסה שואלה, מה הבלבול הזה? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא ולחכמים לעשות הכל מסודר? הוא אומר דבר נפלא מאוד, זה יסוד עמוק מאוד, מה שהוא אומר, כי התורה, המצוות והלימוד זה לא להוסיף לנו ידיעות שכליות. זה כן להוסיף לנו ידיעות שכליות, אבל זה לא התכלית והמטרה. הכל זה תיקון הלב. הוא אמר שכל בלבול התורה כביכול זה השכל הכי ישר והכי מסודר שיוביל אותנו לתיקון הלב שלנו. זה ממש, זה מבחינת עולם הפוך, עולם הפוך ראינו בבחינה הזאת. והצדיק יודע את הסוד הזה, זה הבחינה של רבי מאיר שמאיר עיני חכמים בהלכה.
והוא מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו. הבחינה של דברים מעלה, עכשיו לא בחינה של מלאכים, בבחינה של העולם הזה שלנו, הדרי מעלה, ברגע שאדם הולך לו טוב בעבודת השם, בהכרח, זה חיוב במציאות שיהיה, יש לו ניסיונות במידת הגאווה והכבוד. בהכרח יש לאדם ניסיונות בעניין של גאווה וכבוד. ואילו הניסיונות של הדרים מטה, שהם רחוקים מאור השם, רחוקים מעבודת השם, הניסיונות שלהם זה חלישויות דעת מאוד גדולות. אז רבנו אומר שהצדיק צריך להעיר לעובדי השם בבחינה הרוחנית כמה הם רחוקים עדיין מהקדוש ברוך הוא, כדי שלא יכנסו לגאווה. ואילו לדרים מטה צריך להעיר להם כמה הם קרובים לקדוש ברוך הוא, כדי שלא יתייאשו. אבל צריך לדעת שלפי האמת זה הדרי מעלה והדרי מטה, זה גם הנהגה והחלטה של הקדוש ברוך הוא. זה לא שאדם החליט שהוא דר מעלה והוא עובד את הקדוש ברוך הוא דר מעלה. זה הנהגה מצד בורא עולם. אז כשיש נשמות, זה משורש הנשמות, יש נשמות שבורא עולם עשה אותם לכתחילה שיהיו דרי מעלה, יש נשמות שלכתחילה יהיו דרי מטה, ואדם לא בוחר להיות דר מעלה או דר מטה. הבחירה, נקודת הבחירה היא לעבוד נכון את הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות שנתן לנו לעבוד אותו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא עשה את האדם דר מעלה, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא נכון בתור דר מעלה. אם עשה אותו דר מטה, תעבוד אותו נכון מתור דר מטה. בספר הדעה של בעל לשם שמו והחלמה, הוא הביא את היסודות האלה, והוא כותב, יש נשמות שהקדוש ברוך הוא בחר בהם להיות מכינים של הכתר של המלך, ומשפצים את הכתר של המלך באבנים יקרות ומרגליות ויעלומים, ויש נשמות שהקדוש ברוך הוא רצה שהם ינקו את הביבים של ארמון המלך. ואומר, ובאמת לאמיתה, אלו ואלה קרובים לפני הקדוש ברוך הוא בדיוק באותו מידה, באותה בחינה, ולעתיד לבוא יראו שאף אחד לא נגרע חלקו, אלא זה סוד, שיש כאלה שנשמות צריכות לעבוד למעלה למעלה, ויש נשמות שצריכות לעבוד למטה למטה. אז הדרי מעלה, עיקר הניסיון שלהם זה הגאווה, לא ליפול לגאווה. לכן, זה מה שהגמרא אומרת, רבי מאיר היה אומר על הטהור שהוא טמא ומראה לו פנים. אמרנו קודם את הפשט, מה זה הפנימיות? הטהור זה הדר מעלה. הוא היה אומר לו, דר מעלה, אתה דר מטה, אתה לא דר מעלה. אבל הוא מראה לו פנים, הוא מראה לו בפנימיות שלו שהוא באמת דר מטה. זאת אומרת שיש לו עדיין נקודות בפנימיות שהוא עדיין דר מטה. וזה שאתה זוכה להיות דר מעלה, אתה יודע למה אתה זוכה להיות דר מעלה? כי בורא עולם נתן לך את כל הכלים להיות דר מעלה. אבל תדע לך שאם הקדוש ברוך הוא היה מעמיד אותך קצת בניסיונות, אתה היית האדמור של הדרי מטה. זה הדר מעלה צריך לראות כל רגע ורגע, כדי שלא להיכנס לגאווה שהכל אפשר אצלו. ואילו לדר מטה, דר מטה, אז זה הבחינה של התמה. אז אומר על התמה שהוא טהור, הוא מראה לו פנים, הוא מראה לו בפנימיות שלו כמה הוא טהור עדיין, כמה טהרה יש לו בפנימיות שלו. וזה מהלכים שלמים, זה תורות שלמות לדרי מעלה ודרי מטה. ובאמת, אנחנו באופן כללי צריך להחזיק גם בזה וגם בזה. למה? כי יש ימים שאנחנו בכללות, אז רבי נתן כותב, בכללות הדורות שלנו בוודאי שזה דרי מטה, זה אין ספק. אבל בכל אופן גם אצל האדם עצמו, שאם ברוך השם נפתח לו, הולך לו טוב, צריך להיזהר מאוד. לפני הרבה שנים האדמו"ר אמר לי, ברגע שאדם הולך לו טוב, שמיד ידע היצר של הגאווה כבר נמצא, הוא כבר נמצא. בסדר, לא מפחדים, לא להיבהל. מחאה, רצונות, תשובה, הרבה תודה להגיד, בורא עולם, זה שעכשיו הולך לי טוב, זה... הרי אני חודשים שכבתי במיטה, לא יכולתי להתהפך, אני ביקשתי מישהו שיעזור לי להתהפך מצד ימין לצד שמאל. פתאום אני רץ לכולל, רץ לבית כנסת, רץ לשדה, איך זה יכול להיות? בסדר, תבין, זה מתנת חינם. קיבלת מתנת חינם. ברגע שאדם מזהה את זה, אז זה העבודה של הדרי מעלה. ולעומת זה, הדרי מטה, זה העניין של להחזיק מעמד וכל מה שעובר. אז הלשם כותב, הוא מוסיף שם עוד נקודה. הוא אומר, והעיקר, אל תקפיד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הדרי מטה. הוא אומר, הדרי מטה יכולים להקפיד. למה אני זה? למה אני דר מטה? אני רואה, החבר שלי שגדלתי איתו ביחד, היום גמר כבר 10 מסכתות, ואני בינתיים מסתובב בכדור הארץ, בכלל עם שיגונות, אני לא יודע מה אני חושב ומה אני רוצה. אני רוצה את הדבר הזה. בסדר, אז בורא העולם רוצה שתעבוד אותו מהמצב הזה. לדעת גם את... כמובן שאנחנו שואפים להיות תמיד דרי מעלה, אבל אנחנו לא נחלשים בדעתנו מהמציאות של הדרי מטה. אז למעשה,
הצדיק מאיר לנו את הנקודה הזאת. ודאי שידוע שאצל רבנו יש תורה של התחזקות שלא כתובה ב... גם אם יש צדיקים שדיברו על זה, יש צדיקים שדיברו על זה, אבל מעט זה, מעט מאוד ביחס למה שרבנו והמידת המירים בעולם. כי רבנו ראה עד כמה הדורות שלנו יהיו דורות של דרי מטה, והוא מאיר לנו, אומר לתמי שהוא טעור, הוא מאיר לנו עד כמה אפשר לזכות גם בעבודה של הדרי מטה. זה לא... באמת לעמיתה, באמת לעמיתה, העבודה של הדרי מטה היא יותר גבוהה מהעבודה של הדרי מעלה. בחיצוניות זה לא, זה נראה בדיוק הפוך. אבל ההתחזקות והרצונות של הדרי מטה היא יכולה להגיע למקום יותר גבוה מהבחינה של הדרי מעלה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.